ערב טוב, השעה 8 ולהלן חדשות השכונה מגדרה. באולפן, רותם אסולין. בערב, אור בן שושה יוצרת בלגן ארצי תוך כדי נסיעה באוטובוס עם 50 נשים נוספות. האוטובוס נצפה בצפון, בדרום, במלון בוטיק צל הרים בים המלח. רגע, שנייה. פרסומות ואנחנו איתכם. אקשן. הקוסקוס שלו רע. טעים. מעולה. וואו. טוב, אז הנה כתבתנו שחקרה ובדקה מה מצב הסדר בביתה של אור בן שושן, נועה אוחנה, אנחנו איתך. אתמול בשעה 3:40 נמצא הבית של אור בן שושן מבוגן כסדום ועמורה. אנשים חששו כי מדובר בשוד, אך היה זה רק ביקור של הנחלים. לפני ששמו לב, החלה אורה במבצע ארגון בסדר וסדרה את כל הבית. לאחר מספר דקות נשמעו דיווחי השכנים על צעקות מחוץ לבית, אך שוב היו אלה צעקות אורה ויצחק על כלבם בבר. כן, אכן סיפור קשה. ונעבור לכתבת השטח שלנו, עדי אסולין, שתספר לנו מה קורה באנגלית של אור בן שושן. עדי? אור בן שושן נצפתה לאחרונה בקורס אנגלית כתלמידה מצטיינת. הספיקה כבר רבים עם התלמידים. עם אף. התבלבלת. יופי. עם המדריך של הקורס, וגם ללמוד כמה מילים. בננה, פיצה, הבנגר ומלוא. כל הנותר זה לדעת שאין מילים באנגלית. בחזרה אל האיכות אלה. תודה עדי. ואחד לפני האחרון, ניר אוחנה, שנסע עד למצרים כדי להשיג לנו מידע מארץ מוצאתה. מצלמים. כן, אכן מצבו קשה. טוב, אחרונה חביבה תספר לנו מדוע לא כדאי לאורה להחזיק בעלי חיים בבית, גליה אסולין. אקשן. שלום רותם. לפי דעתי, כדאי שלא יהיה לאורה חיות, בגלל ש... בגלל שאחרת כל הזמן מלך לאכול, ואי אפשר איתן. וחבל על הכסף של האוכל והמים. ואין, אי אפשר עם חיות. בחזרה אלייך, רותם. אז זה הכל היום. תודה שצפיתם בנו. יהיו איתנו כל שנה ב-5 לינואר. שנה טובה ולהתראות. הנה, הוא בא! הולכים לים! יאללה לים! יאללה לים! רוצה לריב! אני בא! מזל טוב, אורה. אוהבים אותך. רגע, הלו אמא. לא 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 לא. כן, אמא תגידי מזל טוב לסבתא.